היום אנחנו מתכבדים לארח את פרופסור רחל אליאור, שהיא פנים מוכרות בסדרה הזאת. פרופסור אליאור היא בעלת תואר דוקטור מהאוניברסיטה העברית ומכהנת כיום כראש החוג למחשבת ישראל באוניברסיטה, אוחזת בקתדרה על שם גון וגולדה כהן לפילוסופיה יהודית. לימדה בין השאר באוניברסיטאות שונות בעולם, מהטובות שבהן בפרינסטון, בטוקיו, הישיבה יוניברסיטי בניו יורק, ביוניברסיטי קולג' אוף לונדון ואחרות. היא כלת הפרס בחקר הקבלה על שם גרשום שלום מטעם האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים בשנת 2006. כתבה כמה וכמה ספרים, בין ספריה מקדש ומרכבה, כהנים ומלאכים, היכל והיכלות במיסטיקה היהודית הקדומה. אני לא אציין עוד 3-4 ספרים, ואני מניח יותר, שרבים מכם מכירים. אמרתי לרחל לפני ההרצאה שאני מאוד מתפעל מהיכולת שלה לבוא מדי שנה ולחדש לנו בתחום חדש מרתק, בתחום הזיכרון והנשייה, במקרה הזה, מי דחק את מגילות מדבר יהודה לתחום הנשייה ומדוע. בבקשה רחל. ערב טוב, ברוכים הבאים. מכל הספרים בספרייה שלי, הספר מטריד הדעת ביותר, או מעורר קושיות ביותר, הוא הספר הזה שבוודאי נמצא גם בספריות של רבים מכם. זה הכרך הראשון של הספרים החיצונים של אברהם כהנא. מאז שראיתי את הספר הזה, שאלתי את עצמי, מדוע הספרים האלה חיצונים? במה הם חיצונים? מי השאיר אותם בחוץ ולמה? הדבר הזה איננו מובן מאליו, שיש ספרים שהשם הכללי שלהם הוא ספרים חיצונים. משום שמן הרגע שמישהו אומר שיש ספרים חיצונים, מסתם יש ספרים פנימיים. ואז נשאלת השאלה, מהו הפנימי ומהו החיצוני? בקווים כלליים מאוד, וכל הדברים שיאמרו להלן הם בקווים כלליים סכמטיים, חמת קוצר הזמן, רק כדי לסבר את האוזן. הספרים הפנימיים שלנו זה נוסח המסורה. התורה, התנ"ך, נוסח המסורה, שנערך, אני מדגישה, נערך ולא נכתב, בדור אחרי חורבן הבית. כל המקרא כולו נכתב לאורך האלף הראשון לפני הספירה, אבל הוא נערך רק אחרי חורבן הבית, אחרי שנת 70, בדורו של יוחנן בן זכאי ובדור התנאים ממשיכיו, רבי עקיבא, רבי יהושע, רבי אליעזר, כלומר, העריכה, ההחלטה, מה יהיה בפנים ומה יהיה בחוץ, היא הכרעה של הדור של אחרי החורבן. זה דור קשה מאוד. זה דור שהיה צריך להתמודד עם שאלות שאין דומות להם. משום שאחרי שאלף שנים היה מקדש בירושלים, מישהו היה צריך להמציא את העולם היהודי מחדש. אי אפשר להפריז בגודל המשבר, בעוצמת הקושיות, בעוצמת הבעיות, משום שכל מה שהיה מובן מאליו איננו עוד. אין יותר ירושלים, אין יותר מקדש, אין יותר סדר כהני, אין יותר קורבנות. אחרי החורבן נעשתה שורה של צעדים שהיו מתחייבים מן הזמן. בין הצעדים האלה, ההכרזה על הפסקת הנבואה, ההכרזה על סיום רוח הקודש, ההכרזה על הקנוניזציה, כלומר קנוניזציה, זו בחירת הטקסטים שיהפכו למקודשים ואין בלתם. המילה קנון זה כמו אמת מידה. מה יהיה בפנים ומה יהיה בחוץ. עכשיו, עד כאן, אלה דברים ידועים למדי. הדבר שאני מבקשת לדון בו בהרצאה הזו היא, מה היחס בין הספרות שנשארה בחוץ על פי הכרעה של חכמים, שאמרו בלשון שאינה משתמעת לשתי פנים,
כל הקורא בספרים חיצוניים, אין לו חלק לעולם הבא. זה ממשפטי הצנזורה החמורים ביותר שמוכרים בכלל. מה הייתה הסיטואציה הקיצונית והחריפה שהביאה את רבי עקיבא לומר בסנהדרין, כל הקורא בספרים חיצוניים אין לו חלק לעולם הבא? מה יש בספרים החיצוניים האלה? מה יש בהם שמסכן את הקורא בהם? או מסכן את מי שרוצה להחליט מה הוא חשוב, מה הוא משמעותי, מה יש לו חשיבות? עד לפני 60 שנה, כל ההרהורים בשאלה הזו היו הרהורים ספקולטיביים. כלומר, היינו יכולים לנסות לנחש ולשער, אבל משעה שנגלו מגילות מדבר יהודה, בעשור שבין 1947 ל-1956, החכמנו בצורה יוצאת מן הכלל, משום שהספרים החיצוניים החשובים, ספר חנוך, ספר היובלים וצוואת השבטים, נמצאו בין מגילות מדבר יהודה. אני חוזרת, בין המכלול העצום ששמו מגילות מדבר יהודה, שאני מיד אתאר אותו בקצרה, נמצאו חלק ניכר מן הספרים החיצוניים, החשובים שבהם. כלומר, יש לנו לחפש חפיפה בין אלה שיצרו את הספרים החיצוניים, לבין אלה שיצרו את מגילות מדבר יהודה, ולהקשות לעומתם מי אלה שהביאו להוצאתם החוצה של הספרים החיצוניים, ולמה, ואיך זה קשור למגילות מדבר יהודה. מגילות מדבר יהודה, אני אזכיר לשומעים, ודאי אתם חלקכם הייתם בהרצאה הקודמת, חלקכם ודאי יודעים זאת, אבל לטובת אלה שאולי שכחו, אני אזכיר בקיצור נמרץ, מגילות מדבר יהודה זה מכלול נפלא מאין כמוהו, שהתגלה בעשור שבין 1947 ל-1956, באופן אקראי לחלוטין, כאשר התוצאה של החיפוש והמציאה הזו היא שיש לנו היום, 60 שנה לאחר מכן, יש לנו את כל המגילות בדפוס, בעברית, באנגלית, בצרפתית, בספרדית, כלומר, אני מדברת על דברים שכולם מצויים בדפוס ואין שום קושי לקרוא בהם, אבל כשאנחנו מסתכלים על הספרייה, הדבר הראשון שמעורר את ההשתאות שלנו הוא ההיקף העצום שלה. לפי המיון המחקרי המקובל, יש 930 כתבי יד שמנויים על מגילות מדבר יהודה. זה לא 930 נבדלים, אלא זה 930 כולל, שמתחלקים כשלעצמם פחות או יותר לחמש חלוקות משנה. כמובן זו חלוקה סכמטית, אבל כשיש לך 930, אתה מוכרח לעשות איזושהי חלוקה כדי להתחיל לעבוד. נתחיל בהכללה שמשותפת לכולם ללא יוצא מן הכלל. כל 930 הטקסטים האלה, חלקם ארוכים מטרים רבים, חלקם ממש רק רסיסים של כמה סנטימטרים, כולם ללא יוצא מן הכלל כתבי קודש. אין אף מילה אחת בכל הטקסטים האלה שהיא תכתובת פרטית, שהיא רכוש, שהיא גיטים, שהיא התכתבות. אין שם שום דבר שהוא נייר פרטי. אין שם שום מסמך שהוא עניין של ארכיון כלכלי או ארכיון מלכותי. כל מה שמצאנו שם, ממגילת המקדש ועד מגילת הסרחים, משירות עולת השבת ועד מלחמת בני אור ובני חושך, כולם כאחד כתבי קודש. כולם כאחד בעיני כותביהם, מעתיקיהם ושומריהם כתבים מקודשים. על אחת כמה וכמה מתבקשת השאלה, אם כל הטקסטים האלה מקודשים, מדוע הם נשארו בחוץ, או איזה חלק מהם נשאר בחוץ? אמרתי בקווים כלליים, יש לנו 930 טקסטים, חלקם הם פשוט העתק אחד של השני, יש 36 עותקים נאמר של מגילת תהילים, או 13 עותקים של ספר דברים. כלומר, יש הרבה מאוד עותקים של טקסטים ידועים. אבל אם אנחנו מסתכלים בספרייה הזו ושואלים מה יש לנו, מה היא כוללת, אז אנחנו יכולים לומר פחות או יותר את החלוקה הבאה. החלק הראשון הוא הספרייה המקראית. כל הספרייה המקראית, לבד ממגילת אסתר, נמצאה בין מגילות מדבר יהודה. עם הבדלים קלים פה ושם, אבל פחות או יותר הספרייה המקראית שמוכרת לנו, לא בצורה מסודרת, משום שכמו שאמרו חז"ל, תורה מגילות מגילות ניתנה. זה לא ספר אחד, אלא כל אחד מן הספרים, ללא יוצא מן הכלל,
כתוב על מגילה נפרדת. דהיינו, מגילת תהילים אחד, מגילת דברים שתיים, מגילת בראשית שלוש. כל אחד מן החיבורים המקראיים הידועים לנו מצוי במגילה בפני עצמה. החלק הראשון הוא החיבורים המקראיים, זה בערך מונה כ-230 מתוך 930. אבל עדיין יש לנו עוד 700 שצריך לומר, ומה הם? אם הם לא מקרא, מה הם? וכאן מתחילה חלוקה של דברים שלא היו ידועים לנו, או כמעט לא היו ידועים לנו, עד למציאתם של מגילות מדבר יהודה. החלק השני הוא חיבורים מקראיים ששונים מנוסח המסורה. כלומר, אם החלק הראשון זה חיבורים כמו נוסח המסורה. החלק השני, והוא מאוד מעניין, חיבורים שמדברים עם נוסח המסורה, מכירים את נוסח המסורה, אבל שונים מנוסח המסורה. כלומר, הם שונים בדברים שונים מהנוסח המוכר. כדי להדגים את זה, אני אקריא לכם דוגמה אחת, להראות מה זה דומה ומה זה שונה. ספר היובלים, שכפי שאמרתי, נמצא בין מגילות מדבר יהודה, מספר לנו את הנוסח של הסיפור הידוע של עקדת יצחק בצורה הבאה. ויהי בשבוע השביעי בשנה הראשונה, בחודש הראשון, ביובל ההוא, ב-12 לחודש הזה, היה דבר בשמיים על אודות אברהם, כי נאמן הוא בכל אשר ידבר, ואדוני אהבו, כי בכל צרה נאמן הוא. ויבוא השר מסתמה, ויומר לפני האלוהים, הנה אברהם אהב את יצחק בנו, ויבקרהו בכף על כל. אמור לו, ויעלהו עולה על המזבח, ואתה תראה אם יעשה את הדבר הזה, ותדע אם נאמן הוא בכל אשר תנסהו. אני מדלגת. ויומר אדוני אל אברהם, אברהם ויומר, הנני אדוני. ויומר אליו, קח את בנך אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ רמה, והעלהו עליך דהרים אשר אומר אליך. וישכם בבוקר, ויעמוס על אתונו, ויקח את שני נעריו עמו. אני מדלגת על החלק המוכר. וכמה משפטים, ויבן מזבח, ויישם עצים על המזבח, ויעקוד את יצחק בנו, וישימהו על העצים ממה על המזבח, ויושת ידו לקחת את המאכלת לשחוט את יצחק, ויעמוד לפניו, המדבר הוא מלאך הפנים, ויעמוד לפניו ולפני השר מסתמה, ויומר אדוני, אמור לו, אל יורד ידו על הנער, ואל יעש לו מאומה, כי אתה ידעתי כי ירא אלוהים הוא, ויקרא אדוני מן השמיים, ויאמר אליו, אברהם, אברהם, ויחרד, ויאמר, הנני, ויאמר אליו, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מאומה, כי אתה ידעתי, כי ירא אלוהים אתה, ולא חסכת את בנך את בכורך ממני, ויבוש השר מסתמה, וישא אברהם את עיניו, ויר, והנה איל אחד נאחז, ויבוא בקרניו, וילך אברהם, ויקח את האיל, ויעלהו לעולה תחת בנו, ויקרא אברהם שם המקום ההוא ראה אדוני אשר יאמר אדוני ראה וזה הר ציון. וילך אברהם אל נעריו ויקומו וילכו באר השבע יחדיו וישב אברהם בבאר שבע ויחוג את החג הזה על הצלת יצחק ויחוג את החג הזה בכל השנים 7 ימים בשמחה ויקרא לו חג אדוני כפי 7 הימים אשר הלך וישב בשלום. וכן הוא קם ויכתב בלוחות השמיים על אודות ישראל וזרעו, לעשות את החג הזה 7 ימים בשמחה. עכשיו, גם אם לא הצלחתם לעקוב אחרי כל פרט, אני בכוונה בחרתי בסיפור העקדה שהוא מוכר היטב לכולם. הסיפור היסודי מוכר. מה מוסיף נוסח ספר היובלים, שנכתב ככל הידוע לנו במאה השנייה לפני הספירה, קודם לעריכת נוסח המסורה לפחות ב-400 שנה? מה הוא מוסיף על הנוסח הידוע? כל מיני דברים, אבל אולי הדבר החשוב ביותר הוא שהסיפור מתחיל בחודש הראשון, ב-12 לחודש הראשון. במקרא אין תאריכים לאירועים הגדולים. ספר היובלים מוסיף תאריך לכל אירוע. יתרה מזו, הוא אומר לנו שהסיפור מתחיל בשמיים, המלאכים, השר מסתמה,
כלומר, הסיפור של עקדת יצחק קצת מזכיר את הסיפור של איוב, שבאים לקטרג על אדם צדיק שלא יחטא. לא ההבדל הזה הוא שמעניין, אלא הטענה שהסיפור מתחיל ב-12 לחודש, כלומר ב-12 לחודש הראשון, ונאמר שם שהם הלכו 3 ימים. אם אתה מתחיל ב-12 ללכת, ואתה הולך 3 ימים, ב-13 וב-14, ב-14 או ב-15 מתרחש סיפור העקדה. מה עוד מתרחש ב-14 וב-15 לחודש הראשון? מה? פסח, זה המועד של פסח. סיימתי את הקטע הזה בחג של 7 ימים, כמו פסח. עכשיו, ברור כמובן שזה לא פסח, כי פסח מתעד את יציאת מצרים, שהיא הרבה דורות אחרי סיפור אברהם ויצחק, אלא מה? התאריך של פסח הוא בדיוק התאריך של העקדה. ומה עוד הבדל חשוב ביותר? בספר בראשית כתוב, בהתחלת הסיפור, נזכרת ארץ המוריה. זוכרים? לך אל אחד הערים בארץ המוריה. כאן כתוב לנו, לא ארץ המוריה נזכרת, כאן כתוב, קח את בנך אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ רמה, והעלהו על אחד ההרים אשר אומר אליך. כלומר, כאן כתוב ארץ רמה, ארץ גבוהה. גם בתרגום ה-70 כתוב היילנד, ארץ גבוהה. גם בנוסח האתיופי כתוב ארץ גבוהה. רק בנוסח המסורה כתוב ארץ המוריה. כלומר, עדי הנוסח העתיקים מלפני הספירה אינם מכירים ואינם מזכירים את ארץ המוריה. לעומת זאת, סיום הסיפור, אני אחזור ואקריא את המשפט שהזכרתי בסוף. ויקרא אברהם שם המקום ההוא ראה אדוני, אשר יאמר אדוני ראה וזה הר ציון. עכשיו, זה דבר בעל חשיבות מכרעת. משום שעל פי הנוסח הזה של סיפור העקדה, העקדה התרחשה על הר ציון. לפי מסורות רבות במקרא ומחוצה לו, המקדש שעמד 1,000 שנה לפני שנחרב במאה הראשונה לספירה, המקדש עמד על הר ציון. אבל אם נשאל היום יהודי מן השורה, היכן עמד המקדש, רוב האנשים יענו בטעות על הר המוריה, ולא היא. משום שהר ציון נזכר במקרא, בנוסח המסורה, 1,000 פעמים. ואילו הר המוריה נזכר פעם אחת בלבד. שימו לב, לא ארץ המוריה שנזכרת פעם אחת, אלא הר המוריה. הר המוריה נזכר בספר דברי הימים ב', פרק ג', פסוק א'. פעם אחת ויחידה על שלמה שבנה מקדש בירושלים בהר המוריה. תמיהי, הרי המקדש נזכר הרבה, המקדש נזכר בספר מלכים, המקדש נזכר בדברי הימים ובאזכורים שונים בדברי הנביאים, אף פעם ובשום מקום לא נזכר הר המוריה. לעומת זאת, כפי שאמרתי, הר ציון, הר ציון מכלל יופי, הר ציון שם אלוהים בחר, המקום אלוהים בחר לשכון בו, הר ציון נזכר 1,000 פעמים לאורך כל האסופה המקראית. למה היה צריך להחליף את הר ציון בהר המוריה? לפי הנוסח העתיק, העקדה הייתה על הר ציון. עכשיו, הדבר שאני מבקשת להסביר הוא, שהמילה מנמוזינה, ביוונית זיכרון, היא אימן של כל המוזות. עוד פעם, מנמוזינה, זיכרון, היא אימן, האימא של, אימן של כל המוזות. כל האומנות כולה נובעת מן הזיכרון. כל הספרות, כל היצירה, כל דרך האומנותית שאנחנו זוכרים את מה שיקר ערך בעינינו, קשור בזיכרון שאותו אנחנו זוכרים. אבל השאלה היא, מי זוכר ואיך זוכר ולמה זוכר ומה הוא מנסה לשכוח ולהשכיח? בספרות שלפני הספירה, בין אם זו הספרות החיצונית ובין אם זה מגילות מדבר יהודה ובין אם זה ספר בן סירא, ובין אם זה נוסח המקרא לפני עריכת המסורה, יש הרבה זיכרונות ששונים מן הזיכרון שמוכר לנו, מן המסורת בנוסח חז"ל. כלומר, הזיכרון איננו רציף ואיננו אחיד. הזיכרון הוא רב-קולי. זה כמו מקהלה שלמה של קולות, שאנחנו בדרך כלל מכירים רק קול אחד שלה. הטענה שלי היא שקול בכף קול נחשב. כל קול נחשב.
כל זיכרון נחשב, וצריך לשאול מה היחס בין הזיכרונות השונים. מדוע ספר היובלים מספר על העקדה בהר ציון, ואילו נוסח המסורה מספר על העקדה בארץ המוריה? מדוע בנוסח המסורה אין תאריך לעקדה, ואילו בספר היובלים שקודם במאות שנים לנוסח המסורה, העקדה מתרחשת במחצית החודש הראשון על הר ציון? יתרה מזו, אני אוסיף קושיה. בפרק הפתיחה של ספר היובלים, במקום שממש אי אפשר להחמיץ, ממש בהתחלה, נאמר שלוש פעמים שאלוהים בחר את הר ציון מקום לשבטו בירושלים. מבטיחים לנו שהמקדש ייבנה על הר ציון. מדוע ירושלים איננה נזכרת במקבילה של ספר היובלים? ספר היובלים כל כולו הוא פשוט סיפור של בראשית, בנוסח קצת אחר. אתם זוכרים, הגענו לספר היובלים מתוך שאמרתי שבין מגילות מדבר יהודה יש את החלק המוזר שקוראים לו חיבורים מקראיים שונים מנוסח המסורה. הרי ודאי שסיפור העקדה מוכר לכולם מנוסח המסורה, אלא שהסיפור איננו זהה לנוסח המסורה. הוא מוסיף עליו. והטענה שאני רוצה לומר היא שכל אחת מהתוספות או מהגריעות בנוסח המסורה לבין הנוסח של הקבוצה הזו של חיבורים מקראיים ששונים מנוסח המסורה, זה גריעה או תוספת שיש לה משמעות. זה לא מקרה, זה לא טעות מעתיק, זה לא יד המקרה שאת זה נמצא וזה לא נמצא, אלא להפך. יש שני, לפחות שני זיכרונות מתחרים, שתי מסורות זיכרון מתחרות. אחת נכתבה בידי מי שכתב את מגילות מדבר יהודה והספרות החיצונית, והאחרת נכתבה בידי מי שערך את מסורת חז"ל. מבחינת קדימות אין ספק שמגילות מדבר יהודה והספרות החיצונית קודמות לנוסח המסורת כפי שערכו אותו חכמים. כי כפי שהתחלתי, כל מסורת חכמים נערכה אחרי החורבן ולא לפניו. נמשיך ונראה מה עוד יש בין מגילות מדבר יהודה. אם החלק הראשון זה חיבורים מקראיים, החלק השני הוא חיבורים מקראיים ששונים מנוסח המסורה, החלק השלישי הוא מסורות שמרחיבות את נוסח המסורה, כלומר לא מספרות את הרצף המוכר לנו עם תוספות, אלא לוקחות אלמנט אחד ומספרות אותו מחדש. למשל, בספר בראשית פרק ה', פרק הנפלא, זה ספר תולדות אדם שיש הרבה לדון בו, נאמר לנו על חנוך בן ירד, והתהלך חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. בספרות החיצונית יש לנו הרבה מאוד ספרי חנוך. על המשפט האחד הזה, והתהלך חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוהים, נכתבה ספרייה שלמה. הגיבור הוא גיבור מקראי, אלא שהמקרא מקדיש לו את פסוקים 21-24 בפרק ה'. בפסוק הראשון נאמר, מי אביו? ירד הוא אביו. בפסוק השני נאמר, מי הוא בנו? מתושלח הוא בנו. בפסוק השלישי נאמר, והתהלך חנוך את האלוהים ואיננו, כי לקח אותו אלוהים. וזה נאמר ברשימה סטריאוטיפית שעל כל האחרים, בין אדם לנוח, נאמר מי אביהם ומי בנם. על האימהות כאן לא מדברים, על הבנות לא מדברים, זה סיפור אחר, אבל לענייננו, זו רשימה ארוכה של 10 דורות, של אב ובן, אב ובן, כל אחד נמנה מספר שנותיו. כולם זכו לאריכות ימים מופלגת, חנוך חי 365 שנים כמספר ימות החמה. מכל מקום לענייננו, כאשר אנחנו רוצים לראות מה אומר לנו ספר חנוך, אני אקריא משפט אחד גם מספר היובלים, כי הוא קצר ותמציתי, אבל אני מזכירה שיש ספר שלם על ספר חנוך, שבא להרחיב את המינימום של נוסח המסורה. מלמד אותנו כך ספר היובלים. וביובל ה-11 לקח לו ירד אישה, ושמה ברכה בת רצוי אל, בת אחות אביו לו לאישה. בשבוע הרביעי ליובל ההוא, ותלד לו בן בשבוע החמישי בשנה הרביעית ליובל, ויקרא שמו חנוך. הוא הראשון מבני האדם אשר נולדו בארץ, אשר למד כתיבה ומדע וחוכמה, ויכתוב את אותות השמיים בסדר חודשיהם בספר,
למען ידעו בני האדם את זמן השנים לסדרם לירחיהם. הוא החל לכתוב עדות ויעד לבני האדם בתולדות הארץ, ושבועות היובלים אמר, ויגד את ימי השנים, ויסדר את הירחים, ויומר את שבתות השנה כאשר היגדנו, ויער את אשר היה ואת אשר יהיה בחזות לילה, בחלום את אשר יהיה לבני האדם בדורותם, הכל ראה וידע, ויכתבהו לעדות וישימהו לעדות בארץ על כל בני האדם לדורותם. כלומר, אם התורה מספרת לנו על חנוך, ויתלה חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים, ספר חנוך וספר היובלים מספרים לנו למה הוא לקח אותו. הוא לקח אותו כדי ללמוד, לקרוא ולכתוב מן המלאכים. וכשהוא למד לקרוא ולכתוב ולחשב, הדבר הראשון שהוא העלה על הכתב זה לוח שנה. הוא כתב לנו את סדר השבתות ואת סדר החודשים ואת סדר השנים ואת סדר היובלים. משום שהדבר הראשון שמבדיל קבוצה אחת מקבוצה אחרת, זה הלוח שהיא מחזיקה בו. אתם יודעים, כל זה דבר שהוא מובן מאליו, רק שלא חושבים עליו. כאשר אתה חי בארץ שכולם בה אזרחים שווים, מבחינת מעמדם בפני החוק, במה הם נבדלים בראש ובראשונה? בזה שאחד שובט ביום שבת, השני שובט ביום שישי, והשלישי שובט ביום ראשון. הלוח הוא הדבר הראשון שמבדיל בין מוסלמים, יהודים ונוצרים, משום שתפיסת הזמן שלהם והזיכרון שמכונן את הזמן, והזיכרון שמקדש את הזמן ששובטים בו או שעובדים בו, שונה. זה יכול להיות שינוי של יום אחד, או שינוי של חודש, או שינוי של תפיסת חישוב, אבל השוני בתפיסת הזמן הוא המכריע בהתבדלות בין בני האדם. משום שאתה יכול להיות שותף בהרבה מאוד דברים, אבל אם אתה יהודי, אתה שובט בשבת. אם אתה מוסלמי, יום השבתון שלך הוא יום שישי, ואם אתה נוצרי, השבתון שלך ביום ראשון. אבל הדבר הראשון שמלמד אותנו חנוך בן ירד, שנלקח לשמיים, ואמרתי, ספר חנוך מפרט בפרטי פרטים את הלוח, הדבר הראשון מלמד אותנו איך מחשבים זמן. אני אחזור ואקרא את הפסוק הזה, משום שהוא מאלף ומרתק. אני אדלג על הלידה שלו, אני רק אתחיל מהתיאור שלו. הוא הראשון מבני האדם אשר נולדו בארץ, אשר למד כתיבה ומדע וחוכמה. על השאלה המעניינת, מניין למדו בני האדם כתיבה ומדע וחוכמה? הרי מישהו צריך ללמד אותם, נכון? הרי בדרך כלל אם נשאל אחד את השני, איך למדת את זה או את זה? כתיבה, קריאה, חשבון, מתמטיקה, פיזיקה, פילוסופיה. התשובה היא, מישהו לימד אותי. מורה, מורה, אבא, אמא, אח, אחות, מפקד. מישהו לימד אותי. אבל מי לימד את הראשון? התשובה של הספרות הזו שאנחנו עוסקים בה היא, שאת האדם לימדו המלאכים. הידע מקורו במלאכים, והמלאכים שמם ידעים. יוד דלת עין יוד מם. במגילות מדבר יהודה למלאכים קוראים ידעים. מקור הידע על כל מה שחשוב הוא המלאכים, והם מספרים, כאן המדבר הוא מלאך הפנים, והם מספרים על הידע שהנחילו המלאכים לבני האדם. מאוד מעניין מהו הידע הראשון שהם חשבו שכדאי ללמד. הוא הראשון מבני האדם אשר נולדו בארץ, אשר למד כתיבה ומדע וחוכמה, ויכתוב את אותות השמיים, כלומר, את מה שמחלק את הזמן. ויכתוב את אותות השמיים בסדר חודשיהם בספר, למען ידעו בני האדם את זמן השנים לסדרם לחודשיהם. הוא החל לכתוב מועדיהם, או החל לכתוב עדות, ויעד לבני האדם בתולדות הארץ ושבועות היובלים אמר. יובלים, אתם יודעים, זה כל 49 שנים. ויגד את ימי השנים, כמה ימים בשנה, ויסדר את החודשים, ויומר את שבתות השנה, כאשר היגדנוהו, ויער את אשר היה, וכן הלאה. כלומר, לצורך העניין, הדבר הראשון שנלמד מן המלאכים היה חלוקת הזמן. על השאלות הפשוטות, כמה ימים יש בשנה? כמה חודשים יש בשנה? איך מתחלקת השנה? מה הם אותות השמיים שמחלקים את השנה?
את כל הדברים האלה למד חנוך מן המלאכים. ואם אני אשאל אתכם, האם באיזשהו מקום בנוסח המסורה כתוב כמה ימים יש בשנה? התשובה היא לא. האם באיזשהו מקום בחומש כתוב כמה חודשים יש בשנה? התשובה היא לא. האם באיזשהו מקום כתוב משהו על אותות השמיים ביחס לחלוקת הזמן? קצת כתוב בהתחלת ספר בראשית על זה שביום הרביעי נבראו המאורות, וזה קשור להבדלה בין יום ולילה, ונחזור לזה. מכל מקום, על פי הנוסח הזה, האדם ששמו חנוך, שעל שמו נקרא חינוך, לצערנו כמו משרד החינוך, אבל חינוך כמו חנוך לנער לפי דרכו, חינוך כמו לחנוך מישהו, לחנוך זה כמו to initiate, ללמד מישהו, להפגיש מישהו בפעם הראשונה עם ידע, על שמו של חנוך, חונך הידע נקרא. חנוך בן ירד הוא גיבור הספרות הזו, ספרות שמעריכה ידע ומייקרת ידע ומקדשת ידע, והגיבור שאימו מתחילה הספרות הזו הוא חנוך בן ירד. לכן יש לנו את ספר חנוך הראשון שמצאנו אותו בין מגילות מדבר יהודה, ועוד הרבה מסורות חנוך שנמצאות בתוך ספר חנוך הראשון, ויש את ספר חנוך השני שנכתב בחוגם של הכהנים בני צדוק במצרים, ויש את ספר חנוך השלישי שנכתב אחרי החורבן בחוגים ששמרו את המסורת הכהנית. אבל כל הספרים האלה נקראים ספרים חיצוניים, שמי שקורא בהם אין לו חלק לעולם הבא. יתרה מזו, הסיפור האחד והיחיד שיש במסורת חז"ל במובהק על חנוך הוא סיפור של השפלה ובושה וביזוי, סיפור שתחילתו מוכרת רק עיקרו לא מוכר. ודאי כולכם שמעתם את הסיפור שמתחיל, ארבעה נכנסו לפרדס, זה ודאי כולם מנידים בראש. אבל מהו הסיפור האמיתי? מי המספר? המספר הוא רבי עקיבא, משום שכל שלושת האחרים שנכנסו, הארבעה שנכנסו, בן עזאי הציץ ונפגע, בן זומא הציץ ומת, אלישע, או ההפך, אלישע בן אבויה הוא אחר, קיצץ בנטיעות, כלומר מן הארבעה, נשאר רק עקיבא לספר את הסיפור. אבל יש חמישה גיבורים לסיפור. אנחנו לומדים בבבלי חגיגה שהסיפור בעצם מתמקד סביב המפגש בין אלישע בן אבויה לבין מטטרון. מי הוא מטטרון? חנוך מטטרון, אותו חנוך שהרגע הקראתי על ההיסטוריה של הידע שלו. מטטרון הוא שמו של חנוך אחרי הספירה, חנוך מטטרון. במפגש בין אלישע לבין חנוך מטטרון, גיבור הספרות של לפני הספירה, אומר אלישע למראהו של חנוך שיושב וכותב. חנוך הוא אדם שפרץ את גבולות הזמן והמקום, כי הוא נלקח לשמיים, הוא לא מת כשאר בני האדם. הוא יושב וכותב בגן עדן, כך כתוב בהמשך הפסוקים של הקטע שהרגע קראתי, הוא יושב וכותב עדות על בני האדם, מאז, מהדור השביעי לדורות האדם, ועד אחרית הימים. אלישע שרואה אותו בשעה שהם נכנסו לפרדס אומר, שתי רשויות המה? ועל זה נאמר שזו טעות נחרצת, ועל זה את מי מאנישים? את חנוך מטטרון. מי שאמר זה אלישע, מי שנאנש זה חנוך. איך הוא נאנש? בתצורה שהוא נאנש אתם כולכם מכירים בגלל נסיבות עצובות. הוא נאנש ב-60 פולסא דנורא. זה מקור הביטוי 60 פולסא דנורא שחזר לתודעה עם רצח רבין. פולסא דנורא אלה מקלות של אש או שבטים של אש או מלכות של אש. המלאך או האדם מלאך, חנוך בן ירד, שהפך למטטרון אחרי הספירה, לוקה 60 מלכות ומודח ממקומו. עוד הפעם, המספר הוא רבי עקיבא, אותו רבי עקיבא שאומר שמי שקורא בספרים על חנוך אין לו חלק לעולם הבא. האם זו רק יד המקרה או זה מאבק בין זיכרונות מתחרים? חנוך הוא הגיבור המרכזי של הספרות הזו, משום שהוא זה שמביא את תשתית הזמן המקודש. הוא זה שנגלה לו משמיים, מפי המלאכים, חלוקת החודשים, השבועות, השנים, היובלים, או חלוקת הזמן על מורכבותו. אני אחזור עוד מעט למורכבות הזמן, אני רוצה להתקדם בתיאור המגילות, אבל נאמר רק לפי שעה, הזמן שמביא חנוך משמיים, הוא תשתית הזמן המקודש
ששומרות משמרות הקודש במקדש לאורך 1,000 שנה, מאז שיש מקדש בירושלים, מימי דוד ושלמה, ועד חורבן בית שני. הזמן המקודש הזה כולו, חנוך שהביא את הזמן המקודש, חנוך מביא הלוח, הוא גם זה שהביא את מסורת תשתית המקום המקודש. משום שבתוך המקום המקודש, המקדש, יש מקום מקודש במיוחד שקוראים לו קודש הקודשים. בתוך קודש הקודשים עמדה מרכבת הכרובים. את חזון המרכבה הראשון ראה חנוך בן ירד, כפי שמסופר לנו בספר חנוך הראשון, פרק י"ד. את מראה הכרובים הראשון ראה חנוך בן ירד. כלומר, הוא זה שמעביר את מסורת, את מסורת המקום המקודש, והוא זה שמעביר את מסורת הזמן המקודש. טוב, כולם בטובכם תחבו טלפונים בתור לקח ודוגמה מזה, כן? אבל אחרי שאנחנו יודעים שחנוך הוא זה שהביא את הזמן המקודש ואת המקום המקודש, אני חוזרת ומזכירה, במסורת חז"ל, חנוך נזכר כמי שחטא, כמי שהוא צבוע, כמי שנענש וכמי שנהרג. וזה מעניין מאוד. משום שהלוח שמביא חנוך משמיים, מתחיל בראשון לחודש הראשון, הראשון לחודש הראשון, על פי מסורת המקרא, הוא חודש האביב, לפי ספר שמות, פרק י"ב. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, ולאורך כל המקרא, החודש הראשון לעולם הוא חודש ניסן, והחודש האחרון הוא חודש אדר. ואילו כל היהודים היושבים כאן חוגגים את השנה בתחילתה מן החודש השביעי. אלה אנחנו שאומרים ראש השנה. המקרא איננו מכיר את הביטוי ראש השנה כחג שחוגגים אותו בצורה שאנחנו חוגגים אותו. ראש השנה זו המצאה של מסורת חכמים שנזכרת בפעם הראשונה בשם הזה, ראש השנה, במשנה ראש השנה. אין חג שקוראים לו ראש השנה לפני משנה ראש השנה. איך קוראים לחג הזה בתורה? יום זיכרון תרועה. אבל שום דבר ביום זיכרון תרועה בחודש השביעי לא מעיד ולא מציע שזה ראש השנה. ראש השנה בחודש השביעי נזכר לראשונה במשנה ראש השנה במסורת חכמים, וגם כאן סביב סיפור שקשור בו רבי עקיבא. אבל לענייננו, כמו שאתם מבינים, על כל מסורת יש מסורת חלופית. השאלה מהי המסורת המנצחת, המסורת ההגמונית, לא היא שמעניינת אותנו. מעניין אותנו בדיוק ההפך. מהי המסורת שנשארה בחוץ ולמה? מדוע המסורת המקראית, עתיקה מן האלף הראשון והשני לפני הספירה, שקובעת שהחודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, ביחס לחודש האביב, זה שבו יצאנו, יצאנו ממצרים, מדוע המסורת הזו התחלפה במסורת שאומרת שהשנה מתחילה בחודש השביעי? מה הטעם לזה? מה הסיבה? אני חוזרת לחלוקת זה לא חגיגה. זה לא ראש השנה של הראשון לשביעי. בכל אופן, המועד שקוראים לו ראש השנה כראשון לחודש השביעי לא מוכר בספרות המקרא ולא בשום מקום אחר חוץ מבמשנה ראש השנה. עכשיו, החלק השלישי שמעניין אותנו בין מגילות מדבר יהודה הוא החלק שקוראים לו המסורת הליטורגית. דהיינו, כל מיני שירים שלא ידענו על קיומם בכלל. אם שתי המסורות שדיברתי עליהם עד עכשיו קשורות איכשהו לנוסח המקרא, בין עם הרחבת המקרא, בין עם נוסח המקרא, בין עם תוספת לרצף המקרא, הרי שהחלק השלישי, זה שאני רוצה להציג אותו עכשיו,
הוא בלתי מוכר לחלוטין. לא ידענו על קיומו, לא קצת ולא הרבה. אלה הם שירות שקשורות ללוח, שירות עולת השבת, ששרו במקדש בזמן העלאת הקורבנות, שמה שמייחד אותם, שכל אחת מהן מתחילה בתאריך. הטקסטים יפים להפליא, מתארים את עבודתם המשותפת של כהנים ומלאכים. למלאכים קוראים כהני קורב, לכהנים קוראים זרע אהרון קודש קודשים, או הכהנים לבית צדוק. כלומר, אלה שמשוררים את השירות האלה, אלה שכותבים את השירות האלה, אלה שמעידים על שירות שמתחילות עם תאריך על פי הלוח המקראי, קוראים לעצמם הכהנים לבית צדוק. איך מתחילה שירה כזו? למשל, זו שירת השבת הראשונה ברביעי לחודש הראשון. זו שירת השבת השנייה ב-11 לחודש הראשון. זו שירת השבת השלישית ב-18 לחודש הראשון. זו שירת עולת השבת הרביעית ב-25 לחודש הראשון. לכל שבת יש תאריך. לכל אחד מחודשי השנה יש לוח שבתות קבוע. ואין כן הדבר בלוח שאנחנו חיים על פיו היום. בלוח המוכר לנו היום אין תאריכים קבועים מראש, אלא התאריכים נקבעים על פי התאריך שבו מתחילה השנה. מי קובע מתי מתחילה השנה? איפה כתוב מתי מתחילה השנה? האם כתוב באיזשהו מקום באיזה יום מתחילה השנה? לא. השנה מתחילה ביום שחכמים מכריעים שמתחילה השנה. לעומת זאת, במסורות שנמצאו בין מגילות מדבר יהודה, כתוב חזור ושנו, חזור ושנו, שכל שנה, מהבריאה ועד אחרית הימים, לעולם תתחיל ביום רביעי, הראשון לחודש הראשון, הוא יום השוויון של האביב. שלושה דברים. כל שנה תתחיל ביום רביעי, יום רביעי שהשנה מתחילה בו, הוא הראשון לחודש הראשון, והוא יום השוויון האביבי, ה-vernal equinox, יום השוויון של האביב. כלומר, אתה לא יכול להתחיל את השנה מתי שאתה רוצה, על פי הכרעה של חכמים, או על פי עליית הירח, או על פי מולד הירח. בהחלט לא. אין שום קשר, לא לירח ולא למולד, אלא יש קשר רק לדבר אחד, לאותות השמיים, כפי שמבינים אותם האסטרונומים הכהנים העתיקים, שאומרים, כל שנה לעולם תתחיל ביום רביעי הראשון לחודש הראשון, ועל כן כל שבת ראשונה לעולם תהיה ברביעי לראשון. כי אם השנה מתחילה, הראשון לראשון זה יום רביעי, השני לראשון זה יום חמישי, השלישי לראשון זה יום שישי, הרביעי לראשון זה שבת, מיד אתה מוסיף לזה שבע, אתה יודע מה תהיה השבת השנייה. 4 ועוד 7, 11, ועוד 7, 18, ועוד 7, 25. כלומר, בכל שבת ושבת יש לך תאריך ידוע מראש. לכן בשירות עולת השבת כתוב, זו שירת עולת השבת הראשונה ברביעי לחודש הראשון. זו שירת עולת השבת השנייה ב-11 לחודש הראשון וכן הלאה. מצאנו בקומרן את 13 שירות עולת השבת הראשונות של רבע השנה הראשון. משום שבכל שנה ושנה, מלמד אותנו ספר היובלים, יש 52 שבתות. אני רוצה להקריא לכם את המקום שספר היובלים מלמד אותנו את זה. בסיפור שכולכם מכירים, וזו הנקודה שאני רוצה שנשים אליה לב, אין אדם שיושב כאן שאיננו מכיר את סיפור המבול, אבל לא כולם יודעים שסיפור המבול סופר מלכתחילה כדי ללמד אותנו איך מחשבים לוח. ספר היובלים ומסורות נוספות שנמצאו בקומראן, הידועה שבהם זה ה-4Q252, המערה הרביעית, מגילה מספר 252, מספרת לנו את סיפור המבול בנוסח קצת אחר. בסוף סיפור המבול אומר לנו ככה. האחד לחודש הראשון והאחד לחודש הרביעי
והאחד לחודש השביעי, והאחד לחודש העשירי, ימי זיכרון הם וימי מועד הם בארבע תקופות השנה. זה מקביל ל... הראשון לניסן, הראשון לתמוז, הראשון לתשרי והראשון לטבת. אני חוזרת וקוראת את זה. האחד לחודש הראשון והאחד לחודש הרביעי והאחד לחודש השביעי והאחד לחודש העשירי, ימי זיכרון הם וימי מועד הם בארבע תקופות השנה. כתובים וקיימים הם לעדות לעולם. וישימם נוח לו לחגים לדורות עולם, כי היה לו בהם זיכרון. ובאחד לחודש הראשון נאמר לו כי יעשה תיבה ובו יבשה האדמה, ובאחד לחודש הרביעי נסגר פי מעמקי תהום תחתיה, ובאחד לחודש השביעי נפתח כל פי מעמקי הארץ ויחלו המים לרדת, ובאחד לחודש העשירי נראו ראשי הרים וישמח נוח, ועל כן שם אותם לו לחגים לזיכרון עד עולם וכו הם סומים. ויעלום על לוחות השמיים 13 שבועות כל אחד מהם מזה עד זה. זיכרון מהראשון עד השני, מהשני עד השלישי, מהשלישי הרביעי. כלומר, בין הראשון לניסן לראשון לתמוז עוברות 13 שבתות או 13 שבועות. ויהי כל ימי המצווה 52 שבתות ימים וכולן שנה תמימה, ככה נחרת והוקם בלוחות השמיים, ולא יעבור שנה אחת משנה לשנה. ואתה צו את בני ישראל, המדבר הוא מלאך והשומע הוא משה. ואתה, משה, צו את בני ישראל, ושמרו את השנים כמספר הזה, 364 ימים, יהיו שנה תמימה. עכשיו, החלק הזה איננו מופיע בסיפור המבול שלנו. אפשר בהחלט להתווכח, ומותר וגם רצוי, האם זו תוספת או האם נוסח המסורה הוא גריעה. כלומר, האם העובדה שסיפור המבול על פי ספר היובלים מסופר כדי ללמד אותנו איך לחשב לוח? אני אחזור בתכלית הקיצור על העיקרון של חישוב הלוח שנאמר כאן. נאמר שסיפור המבול לוקח שנה שלמה. נוח ישב בתיבה 364 ימים שנה תמימה. 364 הימים האלה הם 52 שבועות, משום שאם תחלקו 364 ל-7, מיד תקבלו 52 שבועות. 52 השבועות הללו מתחלקים לארבעה רבעים שווים, 13 שבועות, 13 שבועות, 13 שבועות ו-13 שבועות. כל אחד מ-13 השבועות האלה מונה 91 יום, כי 13 כפול 7 זה 91. אם יש לך 52 שבועות שמתחלקים לארבעה רבעים שווים, בין הראשון לראשון, הראשון לרביעי, הראשון לשביעי והראשון לעשירי, וכל אחד מארבעת החלקים האלה מונה 91 יום או 13 שבועות או 13 שבתות, מיד אתה יודע לחשב את כל הלוח כולו. כי אם אמרתי שהראשון לראשון הוא יום רביעי, וגם הראשון לרביעי הוא יום רביעי, וגם הראשון לשביעי הוא יום רביעי, וגם הראשון לעשירי הוא יום רביעי, ולכן התאריכים קבועים וחופפים בין ארבעת הרבעונים. כי השבת הראשונה ברבעון הראשון תהיה ברביעי לראשון. השבת הראשונה ברבעון השני תהיה ברביעי לרביעי. השבת הראשונה ברבעון השלישי תהיה ברביעי לחודש השביעי, והשבת הראשונה ברבעון הרביעי תהיה ברביעי לחודש העשירי, וחוזר חלילה. בכל אחד מהרבעונים האלה, השבת ה-13 תהיה ב-28 לחודש השלישי, השישי, התשיעי וה-12. זה לוח מושלם ביופיו, מתמטי, הרמוני, חופף ובעל חשיבות עצומה, משום שהן סיפור המבול מוקדש לו, הן סיפור חנוך מוקדש לו, הן מגילת תהילים מקומרן שנחתמת במזמור שמספר איך דוד הכין את שירות עולת השבת ואת שירות עולת התמיד לפי כל אחד מימי השנה, 364 שירים לכל אחד מימי השנה, 52 שירות עולת השבת לכל אחת מ-52 שבתות השנה, וכן הלאה לשאר החלוקות.
כלומר, העניין של הלוח הוא בעל חשיבות עצומה, הן למי שכתב את מגילות מדבר יהודה, והן למי שכתב את הספרות החיצונית, זה היינו הך. לגבי דידם של אלה ואלה, לוח של 364 ימים, מחושב מראש על פי סדר מתמטי קבוע, איננו משתנה ואיננו תלוי במועד עליית הירח, אלא מחושב מחזורי ורציף. הוא דבר מרכזי שמיתוסים מסופרים סביבו, חנוך והמבול, הסדר הריטואלי מסופר סביבו, כל מגילת המשמרות מבוססת על הלוח הזה שמספרת לנו איך הכהנים שחולקו ל-24 משמרות שמרו שבוע אחרי שבוע את 52 שבתות השנה לאורך יחידות זמן של שמיטה. שמיטה זה יחידת זמן של 7 שנים, כלומר 6 שנים כמו ששת ימי החול ושבת, 6 שנים חול ושנה שביעית שבתון. מצאנו בקומרן מגילות משמרות שמתארות לנו שבוע אחרי שבוע איך הכהנים שומרים את הסדר במדויק לאורך מאות שנים, 600 שנה של מגילות משמרות, מהראשון לראשון לטעמם לפי הסדר של הלוח. השנה הראשונה של כל שמיטה מתחילה באותו מקום שתתחיל השנה השנייה. השנים הם במחזוריות מתמטית רצופה. זה מספיק חשוב כדי לכתוב מגילות משמרות לאורך מאות שנים. זה מספיק חשוב כדי לספר לנו שבזה נחתמת מגילת תהילים שדוד כתב שיר לכל אחד מ-364 ימי השנה, וכתב שיר מיוחד לכל אחת מ-52 שבתות השנה, וכתב שיר מיוחד לארבעת הימים שמבדילים בין העונות, ימים שקוראים להם פגועים מלשון המקרא, פגע בו מלאך אלוהים, זה ויפגוש בו מלאך אלוהים, שירי הפגועים, דהיינו הימים שהעונות פוגעות זו בזו או פוגשות זו בזו, דוד כתב להם שירים מיוחדים. ומצאנו בין 930 מגילות קומרן המון מהשירים האלה. כלומר, אין שום סיבה לפקפק שאכן כולם נכתבו ונמצאו. אינני יודעת אם אכן דוד המלך כתב את כולם, אבל בוודאי שבקומרן הייתה ספרות ענקית שקוראים לה ליטורגיה מיסטית. עכשיו, מלבד העובדה שהשירים האלה כולם קשורים בלוח, זה הדרך הליטורגית לשמור את מחזורי הזמן. יש עוד דבר שמאפיין אותם, הם קשורים במלאכים. מלאכים וכהנים הם בני ברית. אמרתי שהכהנים קוראים למלאכים כהני קורב, והמלאכים מלמדים את הכהנים את הסדר של הזמן המקודש, והמקום המקודש, והזיכרון המקודש, והפולחן המקודש. כל דבר של קדושה נלמד מן המלאכים. ספר היובלים מבחינת המבנה שלו נערך על הר סיני יום אחרי קבלת לוחות הברית. על פי ספר היובלים, לוחות הברית התקבלו ביום ראשון, הוא מועד חג השבועות, ב-15 לחודש השלישי. כאשר יום לאחר מכן, ב-16 לחודש השלישי, משה עומד על הר סיני, כשמתחיל 40 יום ו-40 לילה, והוא כותב את מה שמלאך הפנים מספר לו על 49 יובלים שחלפו מהבריאה ועד מעמד סיני. לפי ספר היובלים, מבריאת העולם ועד מעמד סיני חלפו 49 יובלים. אם תכפילו 49 כפול 49, נדמה לי שתקבלו 2,401 שנים. כלומר, על פי החשבון שלהם, חלפו כ-2,401 שנים בין בריאת העולם לבין הכניסה לארץ. מדוע אנחנו ב-2,401? כי צריך לעבור עוד יובל אחד שלם, ממעמד סיני ועד הכניסה לארץ. כי אם תשאלו מתי על פי הספרות הזאת נכנסנו לארץ, בשנת 2,450 מבריאת העולם, כלומר 2,401 ועוד 49, דהיינו ביובל ה-50. מדוע? כי בשנת היובל, אתם יודעים, כל הבעלות על הארץ מתבטלת. הארץ חוזרת לבעליה המקוריים. אחרי שנעדרנו מן הארץ בגלות מצרים, או מן הבריאה ושיטותינו השונים, על פי ספר היובלים, בשנת 2500, בראשון לחודש הראשון, חוצה יהושע את הירדן עם בני ישראל,
ואומר שהוא משחזר בדיוק את הדברים שקרו בראשון לחודש הראשון. מה עוד קרה מלבד התחלת השנה, התחלת הלוח? גם חלום יעקב היה בראשון לחודש הראשון. גם לוי נולד בראשון לחודש הראשון. גם המשכן הוקם בראשון לחודש הראשון. ועוד כמה וכמה דברים, והחשוב שבהם הכניסה לארץ. כלומר, לפי הזיכרון הזה, בראשון לחודש הראשון, באלף ניסן, מתחיל סדר הזמן, נברא העולם מבחינת סדר הזמן, שאפשר למנות אותו ביום רביעי. כל ראשון לחודש הראשון לעולם יהיה יום רביעי. תמיד החודש הראשון יתחיל ביום רביעי, כמו החודש הרביעי, השביעי והעשירי, והלוח הוא התשתית המשותפת של הזיכרון. עכשיו שימו לב, כל הדברים האלה אינם נמצאים בנוסח המסורה. יהושע בהחלט נכנס לארץ בחודש הראשון, אם קוראים בעיון, אבל לא כתוב בשום מקום בנוסח המסורה שהוא נכנס בראשון לחודש הראשון. המשכן בהחלט הוקם בראשון לחודש הראשון לפי פרק מ' בספר שמות, אבל לא כתוב לנו שחלום יעקב היה בראשון לחודש הראשון. בספר היובלים זה דווקא כתוב. ועוד כהנה וכהנה מסורות. כלומר, יש לנו שני זיכרונות מתחרים. הזיכרון האחד אומר, כל דבר חשוב קשור למקום ולזמן. המקום קשור להיסטוריה של ארץ ישראל בצורה זו או אחרת, להיסטוריה של מקום מקודש, והזמן קשור לזמן הנצחי מימיו של חנוך בן ירד ועד לאחרית הימים. כמו שאמרתי, בנוסח המסורה שנערך אחרי החורבן, כל זה נעלם. כי למה? מדוע? משום שמה קרה אחרי החורבן? אין יותר מקדש. ואין יותר ירושלים, ואין יותר סדר כהונה, ואין יותר אמירת תהילים על מדרגות המקדש, ואין יותר אמירת שירים עם הקורבנות, ואין יותר מסורת הלוח של חנוך. כי כל הדברים האלה היו מעוגנים זה בזה. כל הסדר הכהני, מלאכי, היה מעוגן בזה שיש מקום מקודש, ויש זמן מקודש, ויש פולחן מקודש, ויש זיכרון מקודש. שכולם אחוזים זה בזה, אבל כולם כאחד צללו לתהום הנשייה. משעה שאמר רבי עקיבא, כל הקורא בספרים חיצוניים אין לו חלק לעולם הבא. ולמה הוא אמר את זה? משום שאי אפשר יותר לנהל לוח שמבוסס על משמרות כהונה, כאשר אין יותר מקדש בירושלים. ואי אפשר לנהל לוח שמבוסס על שירים, כאשר אין יותר הקרבת קורבנות שהשירים ליוו אותה. ואי אפשר, לספר את מסורת חנוך הכותב, הסופר, זה שקוראים לו סופר הצדק, בשעה שמכריזים על תפיסת עולם חדשה לגמרי, שקוראים לה תורה שבעל פה. כי כל המסורת שסיפרתי עליה עד עכשיו אומרת במשפט אחד ככה, כל דבר מקודש הוא כתוב, וכל דבר כתוב מקודש. ואילו המסורת החדשה שהתחילה אחרי החורבן, ולא רגע לפניו, אחרי החורבן אומרת, אין יותר כותבים. עכשיו אנחנו מתחילים את התורה שבעל פה. עכשיו שימו לב למידת הרצינות של הדבר. אין יותר כותבים. כולם שונים כותבים. מדברים, מלבנים, מבקחים, מתווכחים, מפרשים, אבל אף אחד לא כותב. חוקר התלמוד יעקב זוסמן פרסם בשנים האחרונות מחקר ענק היקף, שבו הוא בדק את כל מסורת חז"ל. מעטים יכולים לומר שעשו זאת, יעקב זוסמן עשה זאת. הוא בדק את כל מסורת חז"ל, כדי לחפש אם יש באיזשהו מקום עדות שחכמים כותבים, ובכן אין. הוא מצא ובדק שכל מקום, שכל פעלי הכתיבה, או כל מה שקשור לכתיבה, אם נזכר במסורת חכמים, זה מתייחס אך ורק לתורה. כלומר, את התורה ממשיכים ומעתיקים וכותבים, אבל לא כותבים שום ספרים אחרים. בעוד ש-930 המגילות שמצאנו במדבר יהודה, מלמדות בדיוק את ההפך. ממשיכים וכותבים. כל הזמן כותבים, ממשיכים וכותבים. כלומר, יש לנו שתי קבוצות. קבוצה אחת אומרת,
הכתיבה הסתיימה, וההנמקה של סיום הכתיבה היא, אין יותר רוח הקודש, אין יותר נבואה, אי אפשר לכתוב בלי נבואה ובלי רוח הקודש. מדוע אין יותר נבואה? מתי הסתיימה הנבואה? קצת משעשע, כשחכמים אומרים שהנביא האחרון הוא מלאכי, מלאכי פחות או יותר שייך למאה החמישית לפני הספירה. כלומר, הם רוצים לומר שלאורך מחצית האלף הראשון לפני הספירה, לא התחולל שום דבר, כאילו מימי זכריה ומלאכי. ועד ימי המשנה לא קרה שום דבר. עכשיו שימו לב, המשנה מלשון לשנות ולשנן, לא מלשון לכתוב. משנה מלשון לשנות, לשנות זה בעל פה. לשנות ולשנן, לומר בעל פה, לא לכתוב. המשנה נכתבה מאוד מאוחר, לא כמו שלמדנו, לא במאה השנייה ולא במאה השלישית ולא במאה הרביעית, בסוף האלף הראשון. היא נשנתה בעל פה. ולכן מעלה גדולה של תלמידי חכמים זה בורסוד שאינו מאבד טיפה. אם הכל כתוב, אתה לא צריך לזכור את הכל בעל פה. אבל אם מאומה אינו כתוב, ככל שזיכרונך מקיף יותר, מעמיק יותר, ככה מעלתך האינטלקטואלית גדולה יותר. אני חוזרת ואומרת בשמו של יעקב זוסמן, אף אחד מכתביו, אף אחד ממכלול הכתבים שקוראים לו מסורת חז"ל, לא נכתב לפני המאה השמינית תשיעית לספירה. הכל נכתב בעל פה, הכל נשמר בעל פה, והטקסט הכתוב היחידי שאותו דרשו ואותו פרשו ואותו העתיקו, היה 24 ספרים שכוללים את מסורת המקרא. אבל חוזרת השאלה למקומה, מה עם 930 הטקסטים האלה? זה הרבה יותר מ-24 ספרים. כל מי שלא נכנס ל-24 ספרים נשאר בחוץ. ומי נשאר בחוץ? יש עוד, לפני שאני אענה מי נשאר בחוץ, אני רוצה לומר מי עוד, מר, הבטחתי שיש 5 חלקים, תיארתי 4, אני רק רוצה לתאר בקיצור נמרץ את החלק החמישי. החלק החמישי הוא ספרות פולמוסית. המילה פולמוס מיוונית, פולמוס זה מלחמה. ספרות פולמוסית זה ספרות שמתארת את העוינות העמוקה ואת הכעס והזעם של אלה שכתבו את מגילות מדבר יהודה כנגד אלה שהדיחו אותם. וככה הם כותבים. צופה רשע לצדיק ומבקש להמיתו. זה פסוק מתהילים. פשרו על הכהן הרשע אשר צפה למורה הצדק וביקש להמיתו על דבר החוק והתורה אשר שלח אליו. פשר חבקוק, הם דורשים את הפסוק מדמי קריה וחמס ארץ. פשרו הקריה היא ירושלים אשר פעל בה הכהן הרשע מעשי תועבות, ויתמה מקדש אל וחמס ארץ הם הערי יהודה אשר גזל אביונים. אשר גזל בהן אביונים. כלומר, יש לנו כאן כהן רשע וכהן צדק. הסכסוך בין בני אור ובני חושך במגילות מתייחס לסכסוך העמוק בין כהני בית צדוק שכיהנו בקודש קרוב לאלף שנה מימי אהרון הכהן אחיו של משה, ועד בן בנו בן בנו צדוק בן אחיטוב שכיהן במקדש שלמה. ולאורך כל המאות העשירית, התשיעית, השמינית, השביעית, השישית, החמישית, הרביעית, השלישית והשנייה לפני הספירה, עד שנת 175 לפני הספירה, כשבעקבות כיבוש אנטיוכוס אפיפנס, המקדש חולל, פרצה מלחמת החשמונאים, ובסוף מלחמת החשמונאים, שלא כפי שאנחנו יודעים, לא הארץ תוהרה והמקדש תוהר, אלא המקדש חולל לחלוטין, לפי דעתה של המפלגה הכהנית שקוראים לה הכהנים לבני צדוק. הם טוענים שהמקדש מחולל לגמרי, וככה הם אומרים, על כן פרשנו מקרב העם. אתם יודעים שפרשנו מרוב העם ומכל תומעתם ומתערב בדברים האלה ומלבוא עמהם וגם מאנשי העוול וגורל חושך. כלומר, יש לנו כאן שתי קבוצות. הקבוצה האחת מגדירה את עצמה, וזה בדיוק בלשון המגילות, בני צדק, הכהנים בני צדוק ואנשי בריתם, מעון קודש וכיוצא באלה.
והקבוצה השנייה היא בני עוול וכהני רשע ובני שחת, וכל אלה מדובר כנגד הכהנים לבית חשמונאי, שגנבו את הכהונה וגנבו את המלוכה, ומלכו לאורך 120 שנה מרות וקשות, בין 152 לפני הספירה ל-37 לפני הספירה. לאורך כל התקופה הזו, הם נלחמים בהם, בכתב, הם כותבים, הם זה הכהנים לבית צדוק, הם כותבים וכותבים וכותבים. בשנת 37 עלה הורדוס עם שלטון רומי, ובמשך 100 השנים הבאה, בין 37 לפני הספירה לשנת 70 לספירה, מתעצבת מחשבת חכמים. תוך כדי השלטון הרומי, תוך כדי המאבק, אבל אחרי החורבן, בשנת 70, הם צריכים להחליט מה מכל המכלול העצום שהיה לפניהם ישמש להמשך הקיום היהודי. קודם כל, כל מה ששייך לחשמונאים הם פוסלים פסילה גורפת. הם לא מזכירים אף פעם את 10 מלכי בית חשמונאי, אף פעם ובשום מקום. הם לא מזכירים את יונתן שמלך 10 שנים ונרצח, את אחיו שמעון שמלך ונרצח, את בנו יוחנן הורקנוס שהם קוראים לו במגילות, שקוראים לו כהן הרשע. הם לא מזכירים את אלכסנדר ינאי ואת שלום ציון ואת אריסטובולוס ואנטיגונוס, מלבד פעמים ספורות. כלומר, במשך 120 שנה מלכה מלכות רשע של בני חשמונאי, שמצטיינת בזה שהרגו איש את רעהו, הרעיבו איש את רעהו, קלעו את אמו וכן הלאה. אותם הם שוכחים לחלוטין. לעומת זאת, את הכהנים לבית צדוק שכיהנו 1,000 שנה, איתם הם מתווכחים. אתם כולכם שמעתם עליהם, רק שלא ידעתם. הם קוראים להם צדוקים. אלא שצדוקים זה הכהנים לבית צדוק. ואז הם אומרים, קובלנו עליכם צדוקים, שאתם אומרים שהעומר הוא בתאריך הזה, או השבועות זה בתאריך הזה. ובכן, הצדוקים צודקים. כי אם הצדק הוא עם מי שבא קודם, הצדוקים צודקים לגמרי. במשך 1,000 שנה שהיה מקדש בירושלים, הלוח היה תמיד ולעולם על פי הסדר הקבוע מראש שהסברתי, שבו לכל חג יש מועד קבוע. לגבי דידם של בני צדוק, לעולם חג השבועות יחול ביום ראשון ה-15 לחודש הראשון. אבל החג הראשון יהיה פסח, שלעולם יחול ביום עקדת יצחק, ביום שלישי בלילה, ב-14 לחודש. בהר ציון, תזכרו, הר המקדש. החג השני הסמוך אליו זה חג של 7 ימים, חג המצות, שמקביל לחג שחגג אברהם כשחזר מן העקדה, בין ה-15 לבין ה-22 לחודש הראשון. החג השלישי לעולם יחול ביום ראשון, הוא הנף העומר, ב-26 לחודש הראשון. החג הרביעי, חג השבועות, יחול לעולם 7 שבועות לאחר מכן, או 7 שבתות לאחר מכן, ביום ראשון, ה-15 לשלישי. החג הבא בתור, החג החמישי, הוא ראש השנה, לא קוראים לו ראש השנה, קוראים לו יום זיכרון תרועה, שלעולם יחול ביום רביעי, הראשון לחודש השביעי. החג השישי הוא יום הכיפורים, שלעולם יחול ביום שישי, בעשור לחודש השביעי, והחג האחרון הוא חג הסוכות, שיחול תמיד ביום רביעי ה-15 לחודש השביעי. לכל חג יש תאריך קבוע, לכל יום בשנה יש תאריך קבוע, ולכן חכמים שקוראים להם פרושים וקוראים להם תנאים וקוראים להם חכמים, אבל המכנה המשותף לכולם הוא שהם אומרים, אין יותר תורה שנכתבת ברוח הקודש, אין יותר אחרי החורבן לוח כהני קבוע, ממציאים סדר חדש לגמרי. הם אומרים, אנחנו עכשיו נמציא לוח חדש, לא נגלה לכם מה העיקרון שלו, אנחנו נודיע מתי מתחילה השנה, אנחנו נגיד מתי מתחילה השנה כשנראה את הירח. אבל איש לא מזכיר אף פעם לאורך כל המקרא שאת השנה קובעים על פי מולד הירח. הלוח המקראי הוא לוח שמשי מחושב מראש, ואם תשאלו אותי ומה קרה ליום החסר, ה-365, כלומר, כי בשנה שמשית יש 365.25 ימים. התשובה היא, אותו אנחנו מוסיפים בשנת השמיטה, מוסיפים שבוע כדי להשלים את היום החסר.
אם בכל שנה שיש 364 ימים חסר לנו יום, בשנה השביעית מוסיפים שבוע לא ספור. פעם ב-28 שנים הוסיפו שבועיים. מכל מקום, לכהנים היה פתרון מתמטי מצוין. ואני אסכם את הדברים ואומר ככה. לאורך 1,000 שנה ניהלו הכהנים לבית צדוק את המקדש, את הלוח, את הזיכרון, את ההיסטוריה, את המקום המקודש, את סדר משמרת הקודש, את הלוח, את מסורת חנוך, את הזיכרון שקשור בחגים. והיו בעלי הבית על כל דבר בר חשיבות בזיכרון היהודי, אלא ששמשם שקעה משעה שעלתה שמשם של החשמונאים. והחשמונאים מתוארים, וזה דבר שכדאי לדעת, החשמונאים מתוארים במשפט הבא, אז יעמדו להם מלכים מושלים וכהני אל עליון יקראו, והרשיעו לעשות בקודש. זה 120 שנה של שלטון חשמונאי בטקסט שקוראים לו עליית משה בפרק ו'. כלומר, הכהנים הם, אז יעמדו להם מלכים מושלים וכהני אל עליון יקראו, זה בסרקזם, והרשיעו לעשות בקודש. כי המלכים על פי הזיכרון המקראי הם רק מבית דוד משבט יהודה, ואינם יכולים להיות משבט לוי. והכהנים הגדולים שייכים רק לבית צדוק, למשמר ידעיה, ואינם יכולים להיות ממשמר יהויריב שממנו באים החשמונאים. החשמונאים גנבו פשוטו כמשמעו את הכהונה ואת המלוכה, ודחקו את בית צדוק למדבר, לקחו איתם בית צדוק את מגילות המקדש מן המקדש, החביאו אותם בין מערות קומרן באיזשהו שלב, אבל המשיכו לכתוב את כל מה שתיארתי לכם. ספרות פולמוסית נגד אלה שהדיחו אותם, ספרות של מלאכים וכהנים ושירים כדי לשמור את הלוח, ספרות שמרחיבה את נוסח המקרא כדי להסביר מהם הדברים החשובים שקשורים במסורת הלוח, ספרות שמספרת את ההיסטוריה של כל אחד משבעת מועדי אדוני, ספרות שמספרת את ההיסטוריה של הזיכרון והחשבון וכן הלאה, וכל הדברים האלה נשארו בחוץ אחרי החורבן, כשחכמים הודיעו, עכשיו אנחנו מתחילים סדר חדש לגמרי, שאין בו מקום מקודש, ואין בו זמן מקודש, ואין בו, את מה שאנחנו קוראים, ירושלים, עיר הקודש, הר אלוהים, הר ציון. וודאי לא שמתם את לבכם, אבל כדאי לדעת שירושלים איננה נזכרת בחומש למרבית ההפתעה. לעומת זאת היא נזכרת בכל דף ודף בבראשית החיצוני שמתנו במגילות מדבר יהודה, והיא נזכרת בספר היובלים בעמוד הראשון, והיא נזכרת עוד כהנה וכהנה. אבל כשאין ירושלים, אורחי מסורת המסורה החליטו שלא כדאי להזכיר אותה בחומש. מספיק להזכיר אותה פעם ראשונה רק בספר יהושע. כלומר, כשאנחנו בודקים במה נבדלת מסורת המגילות והספרות החיצונית שהיא אותה מסורת, לעומת מסורת חז"ל, התשובה היא נבדלת בכל מה שאי אפשר יותר. אין יותר מקום מקודש, אז לא מזכירים את הר ציון. אין יותר זמן מקודש, אז לא מזכירים את חנוך והלוח והחישוב מראש. אין יותר כהונה משרתת, אז לא מזכירים את שבט לוי וקורותיו. ולכן מצאנו בקומרן את צוואת אמרם וצוואת קהת וצוואת לוי, וכל אלה לא נמצאים בין 24 כתבי הקודש שלנו. אבל כדאי לזכור דבר אחד מכל המכלול הזה. גם אם אי אפשר לזכור את כל הפרטים, דבר אחד אפשר לומר. הזיכרון איננו אחיד ואיננו רציף. הזיכרון שאנחנו גדלנו עליו, זה של מסורת חז"ל, זה של נוסח המסורה, הוא רק אחד והוא רק מתחיל מראשית האלף הראשון. האלף הראשון לספירה. לעומת זאת, הזיכרון של האלף הראשון לפני הספירה, הוא הזיכרון הכהני שמספר את הסיפור מזווית ראייה מרתקת, אחרת, שונה. אבל חרף הוויכוחים וחרף הפולמוסים בין צדוקים ופרושים, בין הכהנים לבית צדוק ובין המפרשים שלא כתבו, בין בעלי המסורת הכתיבה לבין בעלי המסורת הבעל פה, כולם שמרו על העיקרון החשוב מכולם. כל שבעה ימים, שבת, לא חשוב לפי איזה לוח, כל שנה בשבעת חודשי השנה הראשונים, שבעת מועדי אדוני, כל שנה שביעית, שמיטה, כל שבע שבתות שנים, יובל, דהיינו הזמן המקודש שקוראים לו מועדי דרור, נשאר לחלוטין
גם אם הייתה מחלוקת על כל דבר אחר. הואיל וגלינו מארצנו ואת המקום המקודש לא יכולנו לזכור או לקחת איתנו, את הזמן המקודש לקחנו איתנו ובזכותו שמרנו ונשמרנו וצלחנו את משברי ההיסטוריה בניגוד לכל הסיכויים. תודה רבה. מאחר וההרצאה התארכה קצת, אנחנו נקצר את הדיון של השאלות והתשובות לכמה דקות, אבל בכל זאת, שאלות בוערות, בבקשה. רגע, מיקרופון. יש לי שאלה, ספר בן סירא לא נכנס גם כן כספר חיצוני, האם הוא גם כן מנוגד למסורת או שאין קשר? ספר בן סירא לא נכנס למסורת מסיבה אחת ויחידה. ספר יוצא מן הכלל דרך אגב. מסיבה אחת ויחידה, והיא כתוב בו ברוך הבוחר בבני צדוק לכהן, אשר על כן הוא לא נכנס למסורת. רק בגלל זה, כל השאר הוא כלול במעלות. כן. בבקשה. בידע הרווח, בתקופה הנוכחית, המגילות מקושרות עם האיסיים דווקא, ואת בעצם מקשרת את זה עם הצדוקים או עם שאריות הכהנים לבית צדוק. שזה הצדוקים? זה שתי שאלות בעצם. כן, כן. זו שאלה אחת. השאלה היא, מה עם הידע הרווח בקשר לאיסיים? ובכן, זו טרגדיה. היסטוריה של טעויות שהיא פשוט הבל ורעות רוח. חמש דקות שהיה לפרופסור אליעזר ליפה סוכניק לעיין במגילות מדבר יהודה תחת הכדורים של 47, של נובמבר 47, הוא לגמרי באורח מקרי קיבל פיסת קלף שהיה כתוב עליה משהו שלגמרי במקרה הזכיר לו משהו שכתב יוספוס פלביוס במלחמת היהודים ברומאים. יוספוס אמר, יוספוס נולד בשנת 37 לספירה וכתב את חיבוריו בשליש האחרון של המאה הראשונה לספירה. כלומר, הוא רחוק כ-250 שנה משנת 175 לפני הספירה בעידן החשמונאי שסביבו המחלוקת והוויכוח בין הכהן הרשע לכהן הצדק. מכל מקום, יוספוס מטעמים השמורים ממו אמר שהמפלגות שהוא זוכר מתחלקות לשלוש, והוא מדבר על המאה השנייה לפני הספירה. תזכרו, זה כאילו שאתם תתבקשו לתאר את המפלגות במאה ה-18. זה בדיוק אותו דבר. המרחק בינינו לבין יוספוס זה כאילו שאני אתן ניתוח פוליטי מה קרה ב-1764. זה בדיוק המרחק בין יוספוס לבין העליית הכהונה החשמונאית שהביאה להדחת הכהנים לבית צדוק. הוא אומר לנו ככה, יש שלוש קבוצות, איסיים, פרושים וצדוקים. אנחנו נתרכז כרגע רק באיסיים. הוא אומר, האיסיים הם שומרי שלום ושלוותנים וחיים בכל הארץ ויש אלפים מהם, אלא שהוא לא אומר רק דבר אחד, מי המנהיג שלהם, מדוע הם אינם נושאים נשים, מדוע הם נזירים. הוא מתאר לנו איזושהי קבוצה אידיאלית שמנוגדת לחלוטין לחוקי התורה. התורה איננה מכירה בציבור של אלפי איש שהם נזירים. התורה בכלל מצמצמת מאוד בנזירות, אוסרת על נזירות ככלל, זה ממש מקרים יוצאי דופן ביותר שאדם יכול להיות נזיר אלוהים, בוודאי ובוודאי שחוק התורה לא מרשה לאלפי אנשים לחיות כנזירים. יתרה מזו, אף מקור יהודי, בעברית או בארמית, לא לפני הספירה ולא אחריה, לא מכיר קבוצה שקוראים לה איסיים. מה רצה יוספוס וטעמיו עמו, אני לא אכנס לזה, זה נושא להרצאה שלמה, אני רק אומר, יוספוס ניסה לצייר, צריך לזכור, הוא ישב ברומא אחרי חורבן ירושלים וכיבוש יהודה, אחרי מפלה צבאית קשה, והוא רצה להראות לרומאים שיש גם יהודים אחרים. תקיפים, סגפנים, מתנזרים, מקדישים את עצמם. כלומר, יש לו איזה ציור אידיאלי של יהודים בדמות ספרטנים. והאיסיים הם מעין דימוי ספרותי של הספרטנים. לא היו איסיים כמציאות היסטורית מטעם אחד פשוט. המילה איסיים איננה נמצאת בספרות העברית. אין פועל שם עצם או כינוי
למילה איסיים באף טקסט עברי או ארמי כתוב. לא בברית החדשה, לא בספרות החיצונית, לא במגילות מדבר יהודה, אין שום אזכור לאיסיים. לעומת זאת, המגילות מלאות בכהנים בני צדוק ואנשי בריתם, בזרע אהרון קודש קודשים, בכהן הצדק, בכהנים בני צדוק. כלומר, המגילות הם בעלי אופי כהני מובהק. הם מתעניינים במקדש כמו מגילת המקדש, מתעניינים במשמרות הכהונה כמו מגילת המשמרות, מתעניינים בשירות שקשורות לקורבנות, כמו שדיברתי על שירות עולות השבת. דהיינו, המגילות באופן בולט הם בעלות אפיון כהני מובהק. אין שום צורך לקשר בין המגילות לבין האיסיים. אבל בגלל שסוכניק, בגלל ממש טעות של רגע, תחת לחץ, אמר שזה מזכיר לו, הוא אמר זה מזכיר לי את האיסיים. בנו, יגאל ידין, שזכאי לכל שבח על המהדורות הנפלאות שהוא עשה של מגילת המקדש ומגילת מלחמת בני אור ובני חושך, שמלאות טקסטים כהנים, מגילת המקדש על פי עניינה היא כהנית, ומלחמת בני אור ובני חושך, באינדקס שלה יש 500 ערכים כהניים, מנחות, צולת, מזבח, קורבן, כהנים וזה. אבל הוא אומר, סביר להניח שאלה איסיים, ואני מוסיפה בסוגריים, למה? כי אבא אמר. כלומר, ידין לא העיז לומר שטעותו של אביו, הארכיאולוג אליעזר סוכניק, היא טעות טעונת תיקון, טעות זה אנושי לחלוטין, אבל גם מותר להודות ששוגים. זו טעות של שגגה, זה לא טעות של זדון, אבל 60 שנות מחקר התבזבזו לטמיון כדי לנסות למצוא את האיסיים בתוך המגילות. אין איסיים במגילות. עכשיו שנתפסו כל מגילות מדבר יהודה, אפשר להגיד בוודאות, לא איסיים ולא צל צילם של איסיים, אלא הפולמוס הגדול הוא בין הכהנים בני צדוק ואנשי בריתם לבין כהני בית חשמונאי שנקראים כהן רשע וכהני רשע ובני שחת. והסכסוך הגדול הזה בין קבוצה כהנית אחת לשנייה הוא שהעלה את המפלגה שקוראים לה הפרושים שדורשים בשלום העם, שהציגו לראשונה את מסורת אבותינו בידינו בעל פה, והתחילו את מה שאנחנו מכירים כמסורת חכמים. כלומר, אפשר להגיד, אלמלא הסכסוכים בין כהנים כאלה וכאלה, יכול להיות שלא היו חכמים רבנים פרושים, אבל הועיל והיו סכסוכים, העם היהודי המשיך במסורת חכמית רבנית תנאית, ולא במסורת כהנית מרכזית. עד כאן לזה. אוקיי. אני חושב שנסיים כאן, כן. נודה לאחר להצעה מהדברים.